ליגת ווינר המחזור ה-16, כאן בטוטו טרנר. הפועל באר שבע פוגשת את הפועל רעננה, שתי קבוצות שמגיעות באמת בכושר טוב. טוב, אז אנחנו מוכנים, גיא ברגר מוכן, והזכרנו את הרקורד שלו. הפסד לבאר שבע מול עכו כשברגר שופט אותה. אגב, לראשונה עונה, ארסנל מסיימת מחזור במקום הראשון, ועכשיו הזדמנות, וקנגאווה בועט! ויופי של עדיפה. ירידה מצוינת של גורש, זה כדור קשה. קנגאווה עם תנועה נהדרת. כשחלוץ עושה תנועה אלכסונית, קשה מאוד לבלמים לשמור אותו. הכדור הזה של שבתאי. שבתאי שולח אותו לקנגאווה, קנגאווה לבד לחלוטין. עכשיו מצטרפים ארבעה בשחור, קנגאווה ממתין, קנגאווה בועט! ומי שהכי מאיים בינתיים על השער זה... מיכליץ' שולח את הכדור הזה, וזה נראה טוב, נימני מעביר את זה, שבתאי בועט! ועדיפה מצוינת של גורש. תסתדר. יש שם רק 3 בחומה, ומיכליץ' בועט! והכדור הולך החוצה. זה היה קרוב. שיכול אולי לכוון לפינה הקרובה אליו. או ששבתאי ייקח את זה עם רגל שמאל. שבתאי יוזם, ומיכליץ' בועט, הישר לידיים של דודו גורש. קשה מאוד לשחקן ימני מהאזור הזה, לסובב את הכדור. תיקו 0 השלישי של העונה. אולי עכשיו זה יגיע עם הקשתה. תסביר לי מה זה היה. איזה שטות של בן סער. נתן לו את המרחב, ותראה, במצב, כן, ברדה עם הורדה נהדרת, אבל בן סער חייב לקחת כדור כזה מהאוויר בפינה. תרגיל מספר לא ברור איזה. הנה בא הכדור אל בוזגלו, זה היה תרגיל, וזה שער! זה היה תרגיל! וזה מצליח! אליניב ברדה עם 1-0 לבאר שבע! זה היה תרגיל שלא הצליח, הכי מוצלח בעולם, כי הכדור במקרה הגיע לברדה, אבל הוא חד. דיברנו על כל אלה שלא חדים ולא מדויקים, ואם יש מישהו שמגיע לו לכבוש, זה האיש הזה שנתן את כל כולו, לא מוותר, קיבל גם כרטיס צהוב. הנה התרגיל הזה שגם הוא לא מצליח, הכדור של בוזגלו. ולהשוות, אמבולה בועט אל השער, והכדור הזה מורחק. יופי של משחק בדקות האלה. הנה הכדור עולה, והנה הנגיחה פנימה, לא, זה היה קרוב. וזה היה שם. הנה וואקמה, קלקר אלה, וואקמה, צריך להעביר את הכדור לבן סער. מעביר את זה לרדי, רדי יכול לבעוט, רדי מפרגן לסער. יש עכשיו הצטרפות גם של ביטון, וביטון אל רדי, ועכשיו סער, וההתקפה הזו נגמרת עם ברדה נוגח, וואקמה! 2-0 באר שבע עם סופר כדורגל, תוצרת הנגב, שער נהדר, מסירות, פרגון, ווואקמה מבקיע מול האקסיט ולא חוגג. וברדה, אחרי השער שלו, מבשל בצורה מצוינת. שחקן עם ראש תרתי משמע, חושב, מבין, מכין כאן כדור נוח, הרבה מסירות. גם 4 אדומים שהוא שלף ב6 משחקים, אז אנחנו שמחים שזה לא קרה בינתיים, והכדור עכשיו מגיע אל שם! ויש כאן עדיפה נהדרת של דודו גורש. כן, לא הזכרנו אותו מספיק, אבל גורש במשחק. כן, לאוהדים גם מגיע כדור ביציע, אבל זו לא הייתה כוונת שבתאי. חלק ניכר מההצלחה של באר שבע העונה, זה הקהל הזה שתומך, מעודד, מגרש ביתי פנטסטי כאן, והם מורגשים, למרות שריקות הבוז במחצית הראשונה. כן, מאוד חוויה בטוטו טרנר, במחצית השנייה בעיקר. ברק בכר לא נראה כל כך מרוצה, אבל יש לו 3 נקודות נוספות. יש לבאר שבע ב-11 המחזורים האחרונים 31 נקודות מתוך 33 אפשריות. זה הישג באמת גדול, זה הישג שמתאים לקבוצה שרצה רק לכיוון אחד, אליפות.